כיף לי, אני רואה סדרה בנטפליקס, אני נהנה. רואים שאני זכוח. ומעליי יש את הפטריה שמחממת אותי. המרפסת סגורה. אני פותח את החלונות לאוורר מהסיגריות כאשר באים אנשים או כאשר אני מסיים לשבת במרפסת. אז זהו, שיהיה שבת שלום לכולם. שבת של מנוחה, שבת של עונג שבת. ותמיד תמיד, גם בשבת, גם בחג, תמיד תזכרו שהחירות שלכם ניתנה בזכות זה שאתם מממשים את המשפט ואהבת לרעך כמוך.